את הסיטואציה והבנתי שזה או שאני עכשיו עושה מעשה או שאני פשוט כאילו חלאס, זהו, זה נגמר. פשוט צעקתי על כולם שהם קומו על החיים שלכם ובואו נעוף מפה, כי אם אנחנו לא עושים פה עכשיו אנחנו מתים. התחלנו לרוץ בתוך השדות, ובזמן שאני רץ בשדות אני כאילו רושם לחברים שלי, תקשיבו, אני חושב שאני הולך למות, נראה לי שזה הפעם האחרונה שנדבר, אני אוהב אתכם, דברו עם המשפחה שלי, דברו עם כולם, תגידו שאהבתי אתכם. יש פה מחבלים, אנשים מתים, אני ראיתי גופות של שוטרים, של אנשים, כאילו מכוניות עפות באוויר. פשוט התחלנו לרוץ בתוך השדות, רצנו עד שהגעתי לאיזה מטע של לימונים. לקבל טיפול. אנחנו קמים, בוכים, קמים, צוחקים, לא מבינים. אני קם בבוקר, בא נכנס למיטות של הילדים שלי לראות אם זה נכון. רואה את הקעקועים שלו, רואה אם זה הוא, נוגע בו בזה, נוגע בו גם. לראות שזה אמיתי. לא מבין. ככה אני בודק אותם שזה נכון, אני לא בטריפ עוד. ירדלוק אולי. לא אולי, כל זה סרט. אני אושר, סוויסה. רז אוחיון. אני נחמן. באתי למסיבה ב-3 בלילה. הלכתי לישון. הייתי אני ושתי ילדים שלי וחברה שלהם ועוד איזה בן דוד, בן אחי. קמתי ב-5 בבוקר, התעוררתי, הכל סבבה. ב-6 בבוקר פתאום פום, פיצוץ מעל הראש שלי, טיל. התחילו להיות בלחץ, לבנו מה קורה, בצפי, אני לא יודע, אמרו בבמה, ברמקול, שיש צבע אדום, להיות על הרצפה, מעד אחרי כמה דקות אמרו פשוט לפנות את האזור, לעוף מהמקום. אז כולם רצו לרכבים, ויש חלק שנשארו, שלא הבינו מה קורה, חשבו שזה רק טילים, ואנחנו גם לא ידענו עדיין שיש יריות בשטח, שיש מחבלים. עוד טיל. אני אומר לחבר שלי, אילן הזה, אילן, יאללה, הביתה, הולכים. ואני, מה הביתה? עכשיו רק באנו. רק עכשיו באנו, מה הבית? לאיזה בית? ואלו, אילן לבית. טילים. זה לא בוקר טוב, הוא אומר, זה בוקר טוב של האנשים שגרים פה. הוא אומר לו, זה לא בוקר טוב, יש פה 5,000 אנשים, זה לא בוקר טוב. קיצור, יצאתי, רצנו, אני בילדים וזה. רצנו לכיוון האוטו, עליתי לאוטו, יצאתי לכביש. הצלחתי לצאת לכביש, ראיתי מיגונית, אמרתי סבבה, בוא נחכה פה במיגונית כמו מותם. אבל זה יצא לי לטובה, כל העיכובים האלה. ברחנו לכיוון לאיפה שהשוטר כיוון אותנו, השוטר כיוון את כולם לקחת ימינה, כולם לקחנו ימינה, חבר שלי שכחת לי את הטלפון. אז נשארתי שם באזור של המיגונית איפה שאבא שלי היה. ואחרי זה אבא שלי נסע, אמר לי שהוא נוסע ולבוא אחריו, מתי שחבר שלי הביא לי את הטלפון, אז ניסה לכיוון הזה. חיכיתי, ואז מהר אנשים באו עם רכב מהצד הזה ואמרו שירו עליהם. התחילו ממש לצרוח שירו עליהם ולברוח לצד שני, אז ברחנו גם לצד שני, ואז נהיה פקק כזה עם הרכבים, כולם נכנסו אחד בשני, לא ידעו מה לעשות, וגם מהצד השני ירו מכל הצדדים, וברחנו פשוט לשדות, כל השוטרים אמרו לברוח לשדות, ולא הפסקנו לברוח, תוך כדי שכדורים יורים עלינו, שורקים עלינו כדורים, אנחנו מתחבאים מאחורי מטעים של לימונים, מאחורי עצים. כל הזמן הזה הצלחתם להישאר ביחד? ברחתם ביחד? פתאום הם נפרדו. הייתי גם לבד. הגענו למקום מסוים ופשוט אמרתי לו שאנחנו... זה לא נורמלי פשוט לברוח בסיטואציה הזאת ברגל. הם באים עם אופנועים וטרקטורונים, ארזדרים, ג'יפים, דימקסים, אני ראיתי תתי מקלע על גגות של מכוניות. פשוט חזרתי לקחת את הרכב, נכנסתי לרכב ופשוט אני קולט שאני מוקף במכוניות ואני לא יכול לברוח לשום מקום. לא משנה לאן אני נוסע, אחורה, קדימה, ימינה, שמאלה, אני רואה שאני בין מכוניות. הגיע איזה מאבטח שהוציא אותי מהרכב ואמר לי, שמע, זה או שתעף מכאן עכשיו, או שחוטפים אותך. אני הייתי עם מכנס ארוך, החלפתי לטרנינג קצר, ופשוט
לא הספקתי לברוח, הגיעו המחבלים והתחילו לירות עלינו, ואז אני מוצא את עצמי בסיטואציה מאחורי איזה מכונית עם עוד איזה 7-8 חבר'ה, אנחנו שוכבים מתחת למכונית, לידי יש איזה בחורה שהתחילה לבכות, החיים שלי נכנסה להתקף חרדה, שמתי עליה ידיים והרגעתי אותה, פתאום התחילה כמה כדורים ברגליים וחלונות מעל הראש להתפוצצו פשוט, התנפצו, כולי הייתי זכותיות, קלטתי את הסיטואציה והבנתי שזה או שאני עכשיו עושה מעשה או שאני פשוט כאילו, חלאס, זהו, זה נגמר. פשוט צעקתי על כולם שהם קומו על החיים שלכם ובואו נעוף מפה, כי אם אנחנו לא עפים פה עכשיו אנחנו מתים. התחלנו לרוץ בתוך השדות, ובזמן שאני רץ בשדות אני כאילו רושם לחברים שלי, תקשיבו, אני חושב שאני הולך למות, נראה לי שזה הפעם האחרונה שנדבר, אני אוהב אתכם, דברו עם המשפחה שלי, דברו עם כולם, תגידו שאהבתי אתכם. יש פה מחבלים, אנשים מתים, אני ראיתי גופות של שוטרים, של אנשים, כאילו מכוניות עפות באוויר. כשהתחלנו לרוץ בתוך השדות, רצנו עד שהגעתי לאיזה מטע של לימונים, ובזמן הזה אנחנו בכלל לא אחד עם השני. אנחנו כאילו, רק אני והוא היינו ביחד והתפצלנו, ואני מתקשר אליו והוא אומר לי, אני פה במטע, תרים את היד, ואני לא רואה אותו, הוא לא רואה אותי, ואז הגיעו כמה טנדרים של מחבלים, קפצתי שם לתוך הסירים, ופשוט המשכתי לברוח, אני לא יודע כמה רצתי ולא הפסקתי לרוץ, כאילו התחושה הייתה שזה או שאני רץ או שאני מסיים את החיים שלי באותה סיטואציה, ואני החלטתי שאני לא מוכן לסיים את החיים שלי ככה כמו איזה נטרף. זה לא הסוף של הסיפור שלי בקיצור. פשוט לא הפסקתי לרוץ עד שהגעתי למקום שהוא הרגיש לי טיפה פחות או יותר בטוח, שלחתי לו מיקום בוואטסאפ, בזמן שאני בפייסטיים איתם, כאילו עם המשפחה שלי, עם כולם, שלחתי לו מיקום והוא היה בתוך שיח לבד, בלי אף אחד, אמרתי לו, אושר, תפוס את עצמך אחי, אם אתה לא תעשה עכשיו משהו, אתה כאילו נשאר שם, הוא התעשת על עצמו כזה, שנייה אמר לי, טוב, אין בעיה, הוא התחיל לרוץ, עד שהוא הגיע לשוטר, כאילו שעמד שם והכווין את כולם לאן ללכת, ופה לשם הגענו לאיזה פרדס, שתינו מי קולחין מברזים מפוצצים, כאילו, כמו כלבים, אכלנו קלמנטינות ולימונים, גזרים בשדות, כאילו, מלך, זו הייתה תחושה כאילו הייתם כל הזמן בשטח? כל הזמן בשטח, בדרך אליו שהוא נותן לי את המיקום, ראיתי איזה רכב שחור, חשבתי שזה המחבלים, וברח לי עם עוד אנשים, והתחלתי לצרוח ולברוח לכיוון השטח, אמרתי זה המחבלים, כי זה הרכב נראה מפוקפק כזה, מלא אנשים היה מפוצץ בו, והיה שם בסוף שוטר, ורכב אזרחי, מלא אנשים, התחננתי אליו, רצתי לי שם, התחננתי אליו, שאלו אותי. בדיוק אני שומע אותו בטלפון. אני עם אבא שלי בקו, תחנן לי, תיקח אותי איתך, בבקשה, נמות. אותי איתך. כי הורים עלינו, והוא לקח אותי בסוף, ונדחסתי שם והלכנו אחרי המיקום שהוא שלח לי. הוא לקח אותנו בערך איזה חצי דרך, ואז הוא עצר, הוא הלך נראה לי להמשיך להביא עוד אנשים שנשארו שם בשטח, ואחרי זה התקדמנו לעוד, כאילו התקדמנו בשטח עד שהגענו לאזור פטיש, כל זה תוך כדי שאנחנו בורחים. כל הזמן הזה אנחנו רואים אבל מסוקים כאילו שטסים לכיוון המסיבה, לאזור המסיבה, ונפילות מטורפות, פיצוצים כאילו שאני... כמו קבצונים, מתפוצצים לנו ככה, פעם, על הראש, פעם, שורקים לנו, על הראש, הנה. שתי סוגים שונים של יריות זה היה להם שם. האקדחים, היה שם טילים, היה רובים, רובי סער. זה לא הפסיק, וזה מעל הראש, אנחנו מתחבאים. אתם ברחתם לפטיש? למושב לקיבוץ, פטיש. ושם נפגשתם? 3 קילומטר לפני שהגענו למושב, ראינו טנדר פשוט דודג' רם כזה שחור שהגיע ואסף אנשים. אסף אותנו מאחורה בטנדר שלו. בהתחלה הם לא רצו לקחת אותנו כי לא המקום, אמרו שהוא יחזור, אנחנו אמרנו לו שאין מצב כזה, אמרתי מבחינתי אני עומד לך פה על הגג. עלינו על הרכב ופשוט הגענו שם למושב, וגם כשהגענו למושב היה שם כוחות כאילו ביטחון והצלה, והיה שם יריות וכיתת כוננות קפצה שם והיה כמה מחבלים באזור של המושבים שם. של איפה שהיינו, נכנסנו שם כבר לתוך לא יודע, זה היה איזה חדר אוכל כזה, מקום גדול, זה מתנ"ס כזה. הביאו לנו אוכל, הגיעו חדשות, חדשות 2, כאילו, זה היה הזוי, אני הרגשתי כמו קוף בגן חיות, פשוט צילמו אותי, יושב על הרצפה, אוכל, כולי מלא בבוץ מלוכלך, כאילו בצורה הכי מגעילה, בן אדם שלפני שנייה רצה לחיים שלו, צלמים אותו עכשיו כמו איזה, כאילו איזה, לא יודע, קוף בגן חיות, מוצג ראווה, הזוי. כן, שמו אותנו פשוט בעיריית באר שבע, ומשם אמרו לנו, הסתדרו כאילו, לא יודע מה תעשו. במזל הכרנו שם 2 ירושלמים שלקחו אותנו לאנשים טובים, שנתנו לנו כאילו לשבת אצלם בבית, להתקלח, לאכול, אבל לא הייתי מסוגל להתקלח אפילו. לא הייתי מסוגל לעשות כלום, לא היה לי תיאבון לאכול. לקבל טיפול. אנחנו קמים, בוכים, קמים, צוחקים, לא מבינים. אני קם בבוקר, נכנס למיטות של הילדים שלי לראות אם זה נכון. רואה את הקעקועים שלו, רואה אם זה הוא.
נוגע בו בזה, נוגע בו גם, לראות שזה אמיתי, לא מבין, ככה אני בודק אותם שזה נכון, אני לא בטריפ עוד, ירדלוק אולי, לא אולי זה כל זה סרט, שגזזו שם, הרגו ילדים, ובכלום, בלי שום דבר, כולם ערומים, כולם, אין לנו כלום, אתם יודעים מה זה להיות במסיבה? הדבר הכי חזק זה הכוס הפלסטיק הזה, אין בקבוק זכוכית, אין, כלום, הרגו, גנבו, בזזו, קרעו אותנו, הרגו, לא מבינה, היה שם גם חבלנים קטנים וגם חבלנים גדולים, הקטנים עושים, גונבים, לוקחים, רצים, משהו גרוע, אין דברים כאלה. ילדים קטנים, את רואה, גמורים ברצפה, ילדים קטנים שלפני, ילד עד כמה דקות לפני כן עשה איתי סלפי. ואני רוצה לעשות לך סלפי, אתמול הייתי בהלוויה שלי. ואני רוצה לעשות לך סלפי, אני רוצה לראות לך להורים שלי. כן, אני לא מכיר אותו בכלל, אתמול הייתי בהלוויה שלו. אין לנו כלום, אפילו למאבטחים של המסיבה, אין להם רובה. אין למאבטח של מסיבה רובה. אין לו כלום, יש לו גופה, זהו, הוא חזק. כן. אין להם נשק, כלום. קצת עם סבא, זה בא במיגונית, מפוצצת באנשים. פתאום את רואה עובר לך איזה צ'יפ כזה, טנדר לבן כזה, מפרק לנו צרורות. שחרר צרורות ככה ונוסע, לא עוצר. ממשיך לכיוון איפה החנייה של המסיבה כאילו. אנחנו כבר יצאנו מאיפה המסיבה. זה מיגוניות שבתחנות אוטובוס. אמרנו בוא נעבור לעוד מיגונית, נמשיך. יצאתי, המשכתי, נכנסתי לאיזו תחנת דלק. שם היה מיגונית, זה סבבה. יושב במיגונית, פתאום יוצא בחוץ. יש בחוץ איתנו שוטר אחד, ועוד איזה בן אדם עם אקדח. ויש מישהו משחק איתם, ככה יורה. כל פעם יוצא, דופק צרור וחוזר. אני יצאתי מהמיגונית, הבן אדם פתאום משחרר צרור לכיוון איפה שאני הייתי ככה, ממולי. 20 מטר. הוא כמו מאיפה התחנה יענו, כאילו ככה, הוא בקצה אחרי העמוד של התחנת דלק. יוצא, משחרר לי צרור ככה. אני אומר לילד שלי, הוא יורה קפצונים הבן זונה, זה לא פגע בכדור אחד. זה כל הכדורים לכיוון שלי, הילד שלי מסתכל, כל הזכוכיות נשברו פה. איזה קפצונים. הוא שמר את כל הזכוכיות של הוויטרינות של בתחנת דלק. אמרתי לו, כדור לא פגע בי. אמר לו שוטר, תגיד למה אתה לא יורה בו? אומר לי, אני אירה בו. שוטר, כולו רועד, מת בפחד. עכשיו ראיתי בתמונות של המתים, השוטר הזה מסכן, הוא מת. אני ראיתי את הפנים שלו, ראיתי את התמונה שלו. מעבירים תמונות. כן. ראיתי את השוטר הזה, הוא מת. אמרתי לו, למה אתה לא יורה בו? הוא אומר לי, אני אירה בו. אמרתי לו, מה תירה בו? ראית הוא יורה לכיוון שלנו, מה? אתה היית פה לידי, רק אתה היית מאחור, אני לא הצלחתי לזוז, אתה יודע, יורה עליי. התייבשתי, כאילו אני ככה, כן, תירה בי, ככה. קפאת. כן, הוא דופק. אני אומר לילד שלי, כלום, אין לי כלום. הייתי ככה, וזה אמרתי, קוסם, זה המניה כזה ככה. מה אני עושה? ראיתי השוטר ככה, מפחד. קלטתי הוא מפחד. העליתי את הילד שלי לאוטו. חברה שלו לאוטו. אושר, אמרתי לו, סע אחריי פה שם. לא, השוטר פתאום קופץ, אומר, לא, אתה לא, אסור לכם לנסוע. אמרתי לו, תשמע, אל תפריע לי בבקשה, בסדר? כי אם תפריע לי, אוי ואבוי לך. בתוך כדי יורים? לא, הוא כל פעם יוצא, הוא כאילו מי שמגיב לו. אתה יודע, הוא מתחבא. הוא דופק צרור, נכנס לצד. יוצא עוד פעם שחרר צרור.
ואף אחד לא מגיב לו בכלל. קיצור, העליתי אותם לאוטו וזה, השוטר קפץ לאושר, אני לא שמתי לב, אם הייתי שם לב שאושר לא אחריי, אני אומר לאושר לנסוע אחריי, הוא היה באוטו נפרד ממני, אתה מבין? אני נוסע, מתחיל מרביץ נסיעה, יוצא, פתאום הוא עושה טלפון לאושר, נו, אתה אחריי? אומר לי, לא, אני רץ. אני אומר לו, מה אתה רץ? אומר לי, מה, השוטר לא נתן לנו לנסוע אחריך. הוריד אותם השוטר מהאוטו. הגנפתי כבר, אני באמצע סיעה חושינג, יצאתי, כמעט אני יוצא מכלל סכנה כבר, בתוך איזה 20 דקות. התרחקתי ממש הרבה ב-20 דקות מהאזור. הגעתי כמעט ב-20 דקות כמו נתיבות. הגעתי, שזה כבר אמרתי, בוא'נה, אני כבר לא בסכנה, אני סבבה. אני רואה בניינים, עניינים, הכל, אני אומר, כן. ואז אמרת שצריך לחזור? אני אמרתי, אין, ממשיך. הגעתי לפה לבית, נסיעה שעשיתי אותה בשעתיים, עשיתי אותה ב-55 דקות. אתה יודע מה זה? דפקתי גז, אני אומר לך, לא, יצא לי הרגל מהגז. מי שעליתי לאוטו, מה זה? במהירות של 200, אני אומר לך, רמזורים אדומים בנתיבות וזה, עובר אותם ככה, רגיל, כאילו אין רמזור, אין כלום. אין שום דבר, באמצע הדרך, בום, טיל בכביש. אתה יודע מה זה בכביש 6? איפה הגשר של המחלף של נתיבות כאילו נתיבות, איך המחלף הראשון קוראים לזה? של נתיבות? של נתיבות, כן. מה שם, מפיקים? עובר שם פתאום, ג'יפ אחד לפניי, גם יש זוג מבוגרים נוסעים לפניי, נוסע יותר מהר ממני. ראיתי הוא עובר לצד שמאל כזה מהר, לא הבנתי למה, אמרתי גם אני אעבור לצד שמאל ככה. הוא החליף נתיב, וכל זה בשניות, החלפתי איתו גם נתיב. טק, בום, נהיה לנו איזה להבה של אש בכביש, אתה לא מבין מה זה להבה, אתה נוסע כאילו בפנים אש, ככה אתה בפנים. וואי, זה נגמר. אני אומר לך, אתה לא מבין מה היה לנו. סרט, ושתי הילד שלי והחברה שלו צועקים לי באוטו, צעקות, אחוז שרמוטה. נתפס להם צעקות מהאש, כאילו הם בפנים להבה, אני ככה, אני יודע כביש ישר, אני תופס את ההגה ככה, וגם לא יודע לאן נוסע. אתה מבין? אבל פתאום זה יוצא מזה. אושר ורז רצו 20 קילומטר, יותר מ-20 קילומטר, רצו עד מושב פטיש. מאיפה השוטר אמר להם, בתחנת דלק הזאתי, אני אמרתי לו שאתה נוסע אחרי צמוד לתחת של האוטו שלי, אתה לא זז ממני. לא הסתכלתי במראות, לא כלום, אם הייתי להסתכל רואה את זה לשוטר, הייתי יורד עליו. גם לי הוא צילם לי את האוטו, אמרתי לו, אני שם זין עליך, וגם צלם אותי, מסכן. אתה יודע, קילנתי, אמרתי לו, אתה פחדן, אתה זה, אתה תגיד לי לא לנסוע, אני נוסע עכשיו לאן שאני רוצה. אתה מבין? יצאתי עליו. לא קלטתי שהוא משתלט לילד שלי על האוטו. הוריד אותם מהאוטו, אמר להם, צריכים לרוץ לצד שני, לא באוטו. לרוץ, עזוב את האוטו פה. התחילו לרוץ, אני לא שמתי לב לזה בכלל. אני יצאתי עם האוטו שמאלה, בום, ישר. עכשיו אתה אחריך. חלאס, אני בראש שלי אתה אחריי. עכשיו מדברים לו טלפון באמצע הדרך. אומר לי, אני רץ. אני אומר לו, מה רץ? איך רץ? לאן רץ? אתה לא נוסע אחריי? הייתם בקשר כל הזמן הזה? כן, בטח, עשינו, חבינו את הטלפון שלו, אמרתי לו, חבר, רק תעשה מצב טיסה את הטלפון, שאנחנו רק בהודעות.
אנו ככה בינינו. שאין איזה, והוא, אני שומע אותו פתאום מתחנן לאיזה מישהו, כפרה, תעלה אותי לאוטו, תעלה. אני אומר, תראה מה זה? לאיפה הוא רץ? איך הוא רץ? הוא היה צמוד לי לאוטו, את מבינה? אנחנו יוצאים יחד, נסיעה ביחד. אם הייתי מסתכל רגע במראה, הייתי קולט את הקטע של השוטר שהוא משתלט לו על האוטו. בורחים לא מסתכלים אחורה. לא הסתכלתי. וואי. עד 10 בלילה אני פה כמו משוגע עד שהוא בא לפה. וכל החבורה שהגעתם יצאתם. כולנו חוץ מהאילן הזה. אילן היחידי, אשתו ניצלה. ידידה שלי קיבלה כדור בתחת. שאיתם ביחד באוטו שלהם, שהם אלה שישבו איתם, הם בדיוק באו. הם באו, אני באתי איזה כמה שעות לפניהם, בגלל... אני לא רציתי ללכת למסיבה הזאת. נשבע לך, כרטיס שלי מוצא ב-200 שקל למכירה. הוא אומר, תשמעי, תמכירי אותו ב-100 שקל. אני לא אוהב לבוא למקום שיש בו מסיבה, והם יוצאים ואני נכנס לאותו מקום שיש מסיבה. אני לא אוהב את זה, לא רוצה... זה תרגיל שעשו לנו ולא בא לי, לא מתאים לי הדבר, המסיבה הזאת, לא רוצה אותה. באו לי הילדים שלי, חלוס, אני פה בבית, לא הולך למסיבה. אומרים לי, מה, יש לנו כרטיסים, קנינו כרטיסים, וזה, השיגו מוזלים גם. קנו יותר זול ממני, אני קניתי ב-350, קנו ב-250. השיגו. אתה חייב לבוא איתנו, מה חייב לבוא איתנו? אומר להם, מה? למה קניתם? אומר, וואלה, מה יש שם רחבה גם של זה, הם לא אוהבים את המוזיקה, הם אוהבים מוזיקה של, אתה יודע, הייטק הזה, וזה אומר, יש רחבה כזאת, גם, הציעו אותי, אני לא הולך, זה השעה שהייתי צריך לבוא למסיבה, בבוקר, אני ככה עושה במוקשה, בכולם, אלה המסיבות האלה של להקה, אני יוצא מפה בדיוק, 4:30, בול אני מגיע לשם ב5, ככה 5:30, יענו, בדיוק באור היום, דלק הכל פה שם, נגמר 4, יאללה לאוטו, שלום. ככה, זה התוכנית שלי המסיבה, גם זאתי, אם הייתי מתכנן, אני אמרתי באמצע, אני לא הולך, אבל אם אני הולך, אני קם ב5 בבוקר, יוצא, דופק אותה, לא יושן שם, לא כלום, בא ככה, תיק קטן כזה עליי, עד 4, כלום, מה אני צריך, יש לי? שלום, טיק טק. אלה החברים שלנו שם, זה, הוציאו אותי בלילה. בלילה הלכתי. אני לא הולך למסיבה בלילה, אני לא אוהב. אני הולך לאוזורה, לבום, אני בלילה הולך לישון. קם בבוקר, בא לרחבה, עד הערב, עד 12, 11. שלום, יום חדש. כמון. לא בלילה גם המוזיקה משתנה, אתה יודע, אני הולך של הייטק כזה וכל החזקים האלה, אני לא יכול על זה, אתה מבין? אני בלילה הולך לישון, סבבה, קם בבוקר, חדש. לירון היה איתי במאסטרס גם, בפסטיבל של רק כן, שוגעים, אני לא הולך לזה. אבל אם היה לך אופציה וכל העולם היה שומע אותך, מה היית רוצה להגיד? מה הייתי רוצה להגיד? שאני רוצה בום פסטיבל בישראל. זה מסר. אתה, חוץ ממשאבים שאני כבר יודעת, אחותי, אבל פנו אליך? משטרה, מדינה, צבא, רווחה? לא, רק ביטוח לאומי. שיחזירו את כל החטופים שלנו. אמן. כולם שלנו. זהו.